השנה. עוד שבוע אחד, בשבוע הבא, ב-19 לחודש, אנחנו רושמים, ואני מבקשת, מי שעוד לא נרשם מהוותיקים, בבקשה להירשם בשבוע הבא, וגם אם אתם מכירים חברים חדשים בשבוע הבא. בשבוע האחרון, ב-26, כשיש לנו את הסיום, אני לא מאמינה שנרשום, אולי כן. אני מבקשת שימו לב, לפי התוכנית הראשונה, בשבוע הבא היה צריך להיות יוסי נינבה, אבל יוסי נינבה כבר נתן את ההרצאה הזו, וישנו מודקה אדר שירצה על מלזיה. אז לידיעתכם, בשבוע הבא זה מודקה אדר שירצה על מלזיה. כי יוסי נינבה כבר נתן את ההרצאה הזו, ביקש להחליף, אז החלפנו. השבוע אנחנו נשמע בפעם השלישית על קוריאה הצפונית או צפון קוריאה. גרי פל יספר לנו היום על הנאמנות